וזמן קריב אם לא אמר. מהלמיה התברך השתבח בפער ותרומם, והתנשא והתאדר והתעלה והתעלל, שמי קודשה ברכו. לאלה מכל ברכת השירת התשפחת המנחמת הדאמירן בעלמה ואמרמי. על ישראל והרבנן ועל תלמידהון ועל כל תלמידי תלמידהון דעסקין בהורתה קדישתה. איבה אתרה הדין לדין בכל אתר ואתר, יהיה לנה ולהון ולכון חינה וחסתה ורחמה. מקדם מריה שמיעה והראה ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה, מי שמיעה חיים וסבה וישועה. ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו וכל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום ירומה וברכה מביאה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.